כרגע אין כלום. כשאין כלום, כשיש מלחמה, זאת בעיה. זאת פשוט בעיה. חברים, תודה לשניכם. תודה יקי, תודה תמר. סגן אלוף במילואים עמיחי פק הקים הוא ממקימי מערך האיסוף הקרבי בגבול הדרום, שכולל את התצפיתניות. שלום לך, סגן אלוף במילואים עמיחי פק. שלום. וגם בצפון, נכון? כן, בצפון הייתי אחרי מלחמת לבנון השנייה, ובדרום הייתי עוד לפני ההתנתקות, עד למעשה מספר... שמה, הקמת מערך התצפיתניות? גדוד האיסוף הקרבי בפיקוד דרום. למעשה היו שני מערכים נפרדים, מספר תצפיות קטן, ומערך של מוקמות קשתיות, מי שזוכר. את הביטוי הזה. בדיוק, כן. ואז לקחנו ואיחדנו את זה, שתהיה גם תצפית וגם מרקם באותה עמדה, וכשמישהי מזהה איזושהי תנועה חשודה, התצפית יכולה לחקור את זה. בואו נעשה תזכורת כואבת, כי זה אחד הפצעים שלנו מהמלחמה הזו, ונחזור אליך מיד. תחנות דגם קבלו פרס טורקי מלא, תקבלו קבלה. תחנות דגם בשני קבלו פרס טורקי מלא, קבלו 3 אנשים, חצו את רון קול, עשו קבלה. חושן חמושים, הוא על טווח, המשך נתמך. קבל, שעון חול, פוצצו אותה. כרגע 3 אנשים נמצאים על בורמה, הם חמושים, עשו קבלה. כן. זה כמו פצע בלב. התצפיתניות עכשיו, הן לא היו חמושות. זה יותר מאשר פצע בלב. למעשה הסרטון האחרון שראינו, זה על סף, זה הבושה. בתוך מחנה צבאי, לוקחים חיילות, שלאורך השנים, בגלל אילוצים כאלה ואחרים, בדיוק כמו שאומרים שהצבא לא רוצה לגייס את החרדים. זה לא שאלה בכלל לצבא, שאלה הרבה יותר גבוהה מזה. אותו דבר התצפיתניות. יש בעיה, אז הורידו מהם את הנשק, כי אמרו שזה זמן הכשרה, והם לא צריכות נשק. כי זה זמן הכשרה עוד ארוך, ורוצים אותם מהר מאוד בקו. וחסרים תצפיתניות בקו, אפשר לקחת גם חרדים ולגייס אותם. וכשאתה מקים את המערך הזה, החשיבות שלו, אי אפשר להפריז בחשיבות של הבנות האלה. וכשרואים בנות נמצאות בתוך בסיס צבאי, ומחבלים, לא אותם מחבלים שרואים אותם לוחמים, אלא הזמן שבתוך הבסיס מסתובבים, מחבלים ללא נשק. אנשים מחבלים ללא נשק, ועושים בבסיס כבשלהם. ועוד יש להם זמן להתפלל באמצע ולקחת את הבנות ולהעביר אותם מרכב אחד. זה כל הבושה בפנים. הצד השני של זה תחילת הקטע, בו רואים את רוני מדברת ומסבירה ומטריעה על הכוחות ומקפיצה אותם. ואין כוחות שסוגרים את המענה האגמי. ואין כוחות שמשמידים את אותם דחפורים שנכנסים. ואין כוחות מספיק ללכת... למה? אתה יודע להגיד למה? כי אין כוחות. כי הקונספציה השתלטה על הכל, וכשבונים בסיסים שהם לא כמוצב צבאי, אלא מחנה במרכז הארץ, ומחנה בעוטף עזה, זה אותו מחנה, כשנכנסים מחבלים, אז אי אפשר לנהל לחימה. כי אין מרחב לחימה, אין מפלס לחימה, אין תעלות מסביב, והמבנים הם מבנים רגילים. אני אומרת, זה לא קונספציה, אני אומרת, הבינוניות השתלטה על הצבא. אני בכוונה לא רוצה... כמו שהשתלטה על הרבה ארגוני ממשלה, גופי ממשלה, זה השתלטה על אין ספור גופים שהם לא גופים פרטיים, שהם לא בתחרות, שהם לא... זה מה שקרה פה. יכול להיות שזה המצב, אני בכוונה לא רוצה להיכנס ולחלק ציונים, אני חושב שהתחקירים יצטרכו להראות בסופו של דבר, ואותו דבר למספר האנשים שיצטרכו להתגייס. גם איך יהיה בנוי המערך הזה. אם בדרום החזירו חלק מהמערך לפעילות ונפגעו לא מעט מערכות, ובצפון החליטו לקחת אותם אחורה. אני רוצה לשאול אותך שאלה. היו 3 בלונים כאלה, שנפלו אחד אחרי השני, שבוע אחרי שבוע. חמאס הפיל אותם. חמאס לא נפלו. לא. והתקלקלו, ירו עליהם. חלקם התקלקלו. חבר'ה, הבלונים האלה, זאת פעם, זה הכל נובע מהבסיס. רגע, הצבא ידע שהם התקלקלו. נכון. או שחמאס קלקל אותם, או שהם התקלקלו מהשד יודע מה. למה לא תקנו את זה? מה זה לחכות אחרי החגים? אז רגע, הסיפור הוא טיפה יותר מורכב. כי הבלונים האלה, אני לא נציג הצבא, בסדר? לא, ברור. הבלונים התקלקלו, חלקם עם מערכות תצפית בנות 15 ו-20 שנה. וכשלא מעתדים, כי אין דחיפות לתקן אותם, בסופו של דבר חלק מהחלקים זה חלקים שבכלל אי אפשר להשיג אותם כדי לתקן אותם.
אבל כיוון שהתפיסה אומרת שיש זמן לתקן אותם בעוד, אחרי החג אמרו. ואחרי החג. החמאס יצא לוויקנד בחג. כן, אבל עוד דבר אני רוצה להגיד על הקונספציה. גם אם הבלונים היו באוויר, כיוון שהשיטת הפעלה לא הייתה שיטה שהם מדלגים לחסות את השטחים מתאים בין התצפיות, הם היו נופלים בבוקר בדיוק באותה... איך לצבא, אחרי שזה קרס מה שקרס וירו ופגעו איך הצבא מאחורה בקריה לא ידע או לא הבין מה קורה שם? איזה עיניים לא היו שם? איך לא ידעו לתת לטייסים את ההוראות? תראו בכל אזרח שחוצה... אני שמעתי בקולי טייס אומר, טייס בחור זהב, לא חלילה, לא סרבן ולא... שאף אחד לא יבין את זה כקונספירציה. אומר, מספר לחבר שלו, בגיחה הראשונה שטסתי, ראיתי על הגדר אזרחים. לא יריתי בהם. חשבתי שזה אפסדים, הפרות סדר. אף אחד לא אמר לו. הוא אומר, בגיחה השנייה כבר ראיתי אזרחים וכבר היססתי אותם. הבנתי את האירוע. אתה מבין? איך לא היו עיניים על מה שקרה שם? זה חוזר חזרה לנקודת המוצא. אם ב-2014 היו מי שתיארו את המתאר הזה בדיוק מה הולך להיות, כולל הבקאים, הטרקטורונים המעופפים, כולל כיבוש יישובים, ואף אחד לא נערך לזה. אם משאירים שבת חיילות, אם משאירים שבת חיילות במתארים כאלה שאין כוח, עכשיו היא רוצה להקפיץ, אין את מי להקפיץ. המשמעות היא שהכל נובע מתפיסת העולם, שאני לא יודע איפה היא הייתה, אפס דבקות בתוכנית הצבאית. אתה עושה הנחות קצת פה לדעתי, תשמע. קודם כל צריך לומר, שני קצינים של גולני ושני לוחמי גולני היו עם התצפיתניות בחמ"ל, שמרו עליהם ונלחמו עד שעה 12 בצהריים. שילמו בחייהם. רגע, לא, ברור, אני רק מציין. הבן של הרב פרץ. כן. הבן של הנגד מטבח שלי, כשהייתי מג"ד 89, הבן של הנגד מטבח שלי נהרג בפגה. אז היו הלוחמים, רק הבעיה הייתה הכמות. לא, ברור. מי שהיה שם נלחם. אגב, מה שאמרנו לגבי הבסיס, איך זה קרה, שנכנסו ועשו, אני אומר, גזור הדבק, איך זה קרה ליישובים ולבסיסים. בסיס צה"לי? בסיס צה"לי, נלחמים, שחיילים נלחמים, מה היישובים יגידו? אבל עזבו את זה, לגבי התצפיתניות, אני אגיד לכם כך, תראו, הנטייה שלנו לבוא ולומר שכאילו המודיעין שהתצפיתניות נותנות, הוא זה שיכל למנוע את האירוע, זה לא נכון. זה לא נכון. בכל תפיסת הביטחון של צה"ל, התצפיתניות נותנות מודיעין טקטי. אגב, הם קיבלו את האירוע שזה כבר התנפץ עליהם. צה"ל, מערכת הביטחון נסמכת על מודיעין אחר. אגב, שקצת הבאת נגיעות ממנו במה שהיה בערב לפני. ולכן, למה אנחנו מדברים על זה? למה אנחנו מדברים על זה? מה זה טקטי? אם היו אוספים מכל האלה שראו את הפרש טורקי ואת כל 3,000, אז היו יודעים שזה לא שני יישובים ושני דברים. היו יודעים שאלפי מחבלים חדרו. אני חושב שבתפיסת הביטחון הישראלית יש לנו מספיק אמצעים מאוד מתקדמים שיכולנו להבין בדיוק מה הולך לקרות לנו בשביל. אני חולק עליך, אני אסביר גם. אגב, שנייה רגע, קחו את 1,000 סימים, קחו ירידה של מאן דהוא למנהרות, וקחו אולי דברים שאנחנו לא יודעים. אנחנו מהדהדים את הסיפור של תצפיתניות בגלל שזה כאילו לא מסובך. לא, זה לא מסכים. דבר מודיעינית, לא בגלל האירוע, כיוון שהסיפור המלא פה... לא בגלל החטיפה, דבר מודיעינית, חבר'ה. האירוע מודיעיני, יש פה משהו... מדינת ישראל לא נסמכת על המודיעין והתצפיות. רק אני אומרת, לא היו 1,000, היו פחות סימים, אבל היו הרבה. מספיק כדי להדליק את הנורה האדומה. יש פה משהו שהוא חשוב להגיד לגבי המודיעין. אני מתייחס לא ליום האירוע, אני מתייחס לכל התקופה שקדמה ליום האירוע. אותם תצפיתניות היו במקרה, כיסו על המודיעין הטקטי שעבד לנו. עבד לנו מודיעין טקטי לאורך השנים, והם כיסו על זה. הם ראו בדיוק את האימונים, הם ראו את האימונים, הם ראו דברים אחרים שקרו בשטח. אני חושב שזה הרבה יותר עמוק. השאלה היא, מה היה היחס לזה? ואיך פרשו את זה? לכן אני טוען שהמידע הטקטי שהם הביאו הוא כן חשוב, אולי לא ליום האירוע, חבר'ה, עושים פה סלט מהכל. הסיפור הטקטי... רגע, שנייה. הסיפור הטקטי הוא לא באיום... שנייה, כנפו, בבקשה. אני חושב שפה... עשינו סלט פה. לא, יש פספוס באיזה רמה מדברים, בסדר? אם אני לוקח עכשיו את הרמה של המח"ט ואת הרמה של מפקד האוגדה,
הרמות האלה נשענות על שני הדברים. גם על מודיעין מאמן, שב"כ וכו', וגם ממודיעין שטח שעולה להם מהתצפיתניות. התצפיתניות במשך חודש מדווחות על דברים שקורים בשטח, על סיורי מפקדים, על סיורי מפקדים של חמאס. כן. על חמאסניק שמסתכל על המצלמה ועושה לתצפיתנית ככה, או חכי, אנחנו עוד נגיע. כל מיני דברים שעולים בתוך מה שהתצפיתניות קיבלו, שזה אמור להתחבר אצל המח"ט בהערכת המצב שלו. לתמונה. נכון, והמח"ט בהערכת המצב שלו צריך להגיד, אני רואה דברים שהאמן לא רואה, ואני רוצה שהכוחות שלי, עכשיו בימים האלה, אני מוציא התראה חטיבתית. שהייתי מח"ט, הוצאתי התראות חטיבתיות. אז בא שב"כ ואמר זה תרגיל. אמר לו, כל מה שאתה רואה זה תרגיל. אני מוציא, שיגידו כמה שמוצאים. אני חושב שזה חוכמה בדיעבד. לא חוכמה בדיעבד. כשאמרו לי זה תרגיל, כשאמרו לי שההתקפה על הר ברכה הולכת להיות על יצהר, אני שמתי כוחות תגבור גם בברכה וגם ביצהר. אמרו לי זה יהיה ביצהר. אמרתי זה לא, יכול להיות שהם טועים. ואיפה זה היה בסוף? איפה זה היה בסוף? מה? איפה זה היה בסוף? בסוף זה קרה בהר ברכה. טוב. אני חושב אבל שמה קצר, כן. אני אעשה את זה קצר, רק מה שהראל אומר זה בדיוק העניין, כי זה מתחבר גם לסוגיית הסימים. הרי מה קרה? במשך חודשים אמרו, הם עושים תרגילים. זה אומר שבסימנים המעידים שמצטברים אצל מישהו, אתה אומר, רגע, הם בקשירות כזאת, אני גם רואה את זה פה. כבר עשו תרגיל מבצעים סימים, זה אומר שעכשיו קשירות, התרגיל הבא זה לא יהיה תרגיל. אני רוצה לשאול אותך, כשהמתאמנת נדיה קומנצ'י עשתה תרגילים על הקורה, תרגילים, למה היא עשתה אותם? לקראת האולימפיאדה. לקראת האולימפיאדה, שהם עשו תרגילים, הם עשו את זה לקראת האולימפיאדה של השחיטה של היהודים. ולכן הכל התחבר, עובדה שאותה נגדת ב-8200, הבינה שזה התחבר. הבינה שהתחבר. היה כתוב הכל. אני מסכים עם הראל, תראו, הקימו יחידת תצפיתניות. לא הקימו אותה סתם, הייתה לה מטרה כנראה לעשות פעולה מסוימת. בסופו של דבר לא התייחסו אליהם, עזבו רגע את ה7 לאוקטובר, לא התייחסו אליהם בכלל, תלכו אחורה, שנים לא התייחסו אליהם, לא בתנאים שלהם, לא בשום דבר. איזה גוף כזה שהקימו. אנחנו לוקחים את הדבר הזה, אנחנו לוקחים דבר והוא דובר רבות, אנחנו לא יכולים לשים את כל האירוע בדבר הזה. לא, מה שאני מנסה לבוא ולומר... כל האירוע בתוך הדבר הזה. זה לא כל האירוע בתוך הדבר הזה. ברור, יש פה הרבה דברים. אנחנו עושים הרבה הנחות פה דברים אחרים, נכון, אבל דיברנו פה על יחידה ספציפית, ואנחנו שמענו פה את הקולות שלהם, איך הם זקוקים לעזרה, ולו הקטנה ביותר, ואתה רואה מאין יבוא עזרי. אוקיי, קצר ומשפט. החטא הקדמון בהקשר הזה הוא הפער בין המציאות לבין תפיסת המציאות, בין המציאות לבין הפרספציה, וכאשר יש תפיסת מציאות שאומרת שהחמאס לא עומד לתקוף, כי החמאס מורתע, אז אנחנו מקטינים את הצבא. עבדו על מדינת ישראל. ואז גם לא מקשיבים לתצפיתניות, הכל עניין של קונספציה. כאשר מעזים להגיד במדינת ישראל, זה נדבר בשעה הבאה, אולי גם בשנה הבאה, שיש מצב שאחרי שעזבנו את לבנון קיבלנו את נסראללה, עזבנו את עזה קיבלנו את חמאס, מי שמציעים לנו לעזוב עכשיו עוד פעם עם הזנב בין הרגליים ולהשאיר את זה ככה מופקר, רוצים להחריב אותנו. אם השיעור הזה לא נלמד ב7 באוקטובר, מה זה התצפיתניות? זה אירוע, אנחנו פה באירוע גרנדיוזי, אנחנו נמשיך לדבר. מחאת המשפחות השכולות בירושלים